במקרה הזה, הסיבה לשאלה שמה שאני רואה היא מאוד נמוכה. ובתוך הצללים כבר קשה לראות. די זה שאני פשוט לא מגיע לחדויות או לשיאים בתוך הקרב, אני יכול גם לשים כהה. והדעה הקדומה שצבע מים צריך להיות אוורירי ונשי ובדין, זה רק פגישות, לא מתאים פה. לי זה לא מתאים פה. עכשיו, אם זה, אם הייתם מה שאני עושה, כי קודם כל, התחלתי מלמעלה. בשביל להשתמש במזילה של הצבע, שלא יהיו לי מקרים שאני מתחרט, וצריך לעבור. דבר שני, ניסיתי להגדיר את הבהירים. זאת אומרת, כל מה שעשיתי כרגע זה לכבוד מה שישאר בגיר. והגעתי לפה וכבר ראיתי שאני מאבד את הריכוז, שאני מתחיל להתבלבל. אז עשיתי לי פה איזשהו ראש של פיזור צבע, שלא היו לי שם עובדות שאני צריך להילחם מגרם אחר כך, אז אמרתי, את זה אני אמשיך אחר כך, אחרי שזה יקרה בשביל. הכנתי מראש כי זה שטחים גדולים. אני בשטחים כאלה אני לא יכול להרשות לעצמי לעזוב כתם באמצע ולהתחיל לחפש ולהרס. אז הכנתי לי דברים שאני צופה שאני אצטרף במבנה הכללי. ועבדת עם מכל הכל מכל הכל צבע בסיסי כזה? כן, במקרה הזה וגם לא, יש שני מכחולים רחבים. סימנת את הגבולות של הצללים בדברון? כן.
עכשיו זה צריך לשכב ולנוח, ואז אני אסתכל על זה עוד פעם, ואם יש דברים שבציור, בלי שום קשר, שצריך לשנות, להוריד, להוסיף, בלנסים, דברים כאלה, אז אני אעשה את זה כבר אחרי ששנינו ננוח.